بهم من قلب. אחרישו אליי איים ולאומים יחליפו כוח, יגשו אז ידברו יחדיו למשפט נקרא בה. מי העיר ממזרח צדק יקראהו לרגלו, ייתן לפניו גויים ומלאכים ירד, ייתן כעפר חרבו, כקש נידף קשתו. ירדפם יעבור שלום, אורח ברגליו לא יבוא. מי פעל ועשה, קורא הדורות מראש, אני אדוני ראשון ואת אחרונים אני הוא. ראו איים ויראו, קצות הארץ יחרדו, קרבו ויאתיון. איש את רעהו יעזורו, ולאחיו יאמר חזק, ויחזק חרש את צורף, מחליק פטיש את הולם פעם, אומר לדבק טובו, ויחזקהו במסמרים לא ימות. ואתה ישראל עבדי, יעקב אשר בחרתיך, זרע אברהם אוהבי, אשר חזקתיך מקצות הארץ, ומאציליה קראתיך, ואומר לך, עבדי אתה, בחרתיך ולא מאסתיך. אל תירא כי עמך אני, אל תשתע כי אני אלוהיך, אימצתיך אף עזרתיך, אף תמכתיך בימין צדקי. הן יבושו ויקלמו, כל הנחרים בך יהיו כעין ויובדו אנשי ריביך. תבקשם ולא תמצאם, אנשי מצותיך יהיו כעין וכאפס אנשי מלחמתך. כי אני אדוני אלוהיך מחזיק ימיניך, האומר לך, אל תירא, אני עזרתיך. אל תראי תולעת יעקב מתי ישראל, אני עזרתיך נאום אדוני וגואלך קדוש ישראל. הנה שמתיך למורג חרוץ חדש, בעל פיפיות תדוש הרים ותדוק, וגבעות כמוץ תשים. תזרם ורוח תסאם, ושערה תפיץ אותם, ואתה תגיל באדוני בקדוש ישראל תתהלל. העניים והאביונים מבקשים מים ועין, לשונם בצמא נשאת, אני אדוני אענם, אלוהי ישראל לא אעזבם. אפתח על שפיים נהרות, ובתוך בקעות מעיינות, אשים מדבר לאגם מים, וארץ צייה למוצא אמים. אתן במדבר ארץ שיטה, והדס ועץ שמן, אשים בערבה בראש תדהר, ותאשור יחדיו. למען יראו וידעו וישימו וישכילו יחדיו, כי יד אדוני עשתה זאת, וקדוש ישראל בראה. קרבו ריבכם, יאמר אדוני, הגישו עצומותיכם, יאמר מלך יעקב. יגישו ויגידו לנו את אשר תקרנה, הראשונות מה הנה, הגידו ונשימה ליבנו, ונדעה אחריתן, או הבאות השמיעונו. הגידו האותיות לאחור ונדעה, כי אלוהים אתם, אף תטיבו ותרעו, ונשתע ונראה יחדיו. הן אתם מאין, ופעולכם מאפה, תועבה יבחר בכם. העירותי מצפון ויעת, ממזרח שמש יקרא בשמי, ויבוא סגנים כמו חומר, וכמו יוצר ירמסתית. מי הגיד מראש ונדעה, ומלפנים ונאמר צדיק, אף אין מגיד, אף אין משמיע, אף אין שומע אמריכם. ראשון לציון הנה הנם, ולירושלים מבשר אתן. וארא ואין איש, ומאלה ואין יועץ, ואשאלם וישיבו דבר. הן כולם אבן אפס מעשיהם, רוח ותוהו נזקיהם.